can't hear a thing, cause I'm looking for you. I've been haunted. שלום וברוכים הבאים לספידי. הכירו את הרווק המבוקש שלנו לערב, אלונה סולין דה פרוססו. לראשות הרווק שלנו 4 מתמודדות, אותן אלון ילמד להכיר במהלך הערב. בואו נשחק ספידי. מוכן אלון? המתמודדת הראשונה שלנו. אתה יכול רק לראות אותה, אסור לגעת. סבבה? בואו נכיר במתמודדת הראשונה. זו הייתה מתמודדת מספר 1, עכשיו אנחנו נבוא למתמודדת מספר 2, אותה, אסור לך לראות, אבל אתה יכול לגעת. מוכן? יאללה. מתמודדת מספר 3, אתה יכול גם לגעת וגם לראות אותה, זה מעולה. איך אתה לא? שלוש מתמודדות מאוד מעניינות, עכשיו נעבור למתמודדת הרביעית. אתה לא יכול לראות אותה ולא יכול לגעת בה. טוב אלון, הגענו לשלב המכריע במשחק. עכשיו אתה צריך לבחור את מי אתה רוצה להדיח? אני אדיח מתמודדת מספר 4. מתמודדת 4 זה